ביום ההוא יהיה לנו האחד לשמור על תורתך, אדוני אלוהינו, אדוני אלוהינו, ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, חזק וברוך. ביום השני קריב נתנאל בן צוהר נשיא יששכר, הקריב את קורבנו כרת כסף אחת, 30 ומאה משקלה, מזרק אחד כסף, 70 שקל, משקל הקודש שניהם מלאים סול, גלולה ושמן למנחה, כף אחת, 10 זהב, מלאה כתורת, פר אחד, בן בקר, איל אחד, כבש אחד בן שנתו, לעולה, סירזים אחד, לחטאת, וזבח השלמים, בקר שיניים, אלים 5, עתודים 5, כבשים מני שנה 5, זה קורבן נתנאל, בן צוהר. יהי רצון מלפניך, אדוני, אלוהינו, לאבותינו, שתהיה חשובה, ומרוצה על קריאתנו בתורה סדר, קורבן הנשיא נתנאל, בן צוהר, משבט יששכר. החתום במידת הנצח למלכות קורבנו אשר יקריב בחנוכת מזבחך הקדוש, ותעלה עלינו כאילו השגנו כל הסודות וכל שמות הקודש היוצאים מראשי תיבות וסופי תיבות מקרי קודש אלה ומשלמה פעמים שפתנו, ואין ראונה עלינו על כל בית ישראל, אחרינו כל הניצצות הקדושה וכל האות הקדושים הכלולים בקדושת זה השבט, ונהיה מלובשים בקדושת זה השבט, להבין להשכיל בתורתך ולירתך יראת הרוממות, לעשות רצונך כרצונך כל ימי חיינו, אנחנו מזרענו זה עזרנו, כשם שבחודש הזה פדית את עמך שבטי נחלתך מכור הברזל ממצרים, וזכרת באהבה לתהילה ולשם לתפארת ולשמות מטות אבותם, על הנשיאים, על הפורקן הגבוהות, על התשעות שעשית עמהם כן, אדוני אלוהינו לאבותינו צונך ורחמים תפקוד, וזכור לנו אהבת הקרנומונים שבטי יח וגלות החיל הזה, ושם שירבית השכרם של אבותינו בימים האלה ובזמן הזה בזכות השכר, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול כן אדוני אלוהינו ולאבותינו, נוקבה שכרך לעמך הדברים וזכוכים וגלות החיל הזה. ותן שכר טוב לכל הבוטחים בשמך באמת, ולעולם לא נבוש כי בך בטחנו. ולשועתך קיווינו כל יום, וזכות השכר וברכתו, והר מנוחה כי טוב את הארץ כי נעימה. חזה ציון קריית מועדנו, עיניך תראינה ירושלים נווה שאנן, אוהל בליצען בליסה את עדותיו לנצח, וכל חלבליו בל ינתקו. אדוני צבאות ערב פניך ונבשע, ברכם תערם, רחמי צדקתך, תגן גדול למי לרצון, מרפי לגיון ליבי לפניך. אדוני צורי וגואלי, רבי חנינה ונקשר ומעצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. תודה רבה להם תורה מצוות שנאמר. אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויעדיל.